אנחנו נסיים כמדי שבוע, כמדי מפגש, בחידוש קטן מתוך הספר זרע שמשון. את החידוש הזה אנחנו מקדישים אותו להצלחת כל המשתתפים כולם, שזכותו של הזרע שמשון, רבי שמשון חיים בן הרב נחמן מיכאל, תעמוד לכולם, לכל אחד בעניינים, במה שהוא צריך, בריאות, פרנסה, ישוע, כל אחד במה שהוא צריך, שהקדוש ברוך הוא ישלח לכולנו שפע של ברכה והצלחה בזכות הצדיק. אז ככה, דיברנו על הדיבור, אז הנה לכם. כתוב בפרשת השבוע, זרע שמשון אומר שמשה רבנו ביקש שיהיו איתו 70 נציגים שיעזרו לו לנהל את עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אמר לו אין בעיה, אבל הוא אמר לו תיקח מכל שבט מספר נציגים, 6 נציגים מכל שבט, 12 שבטים, 12 כפול 6, כמה זה יוצא? 72. יש פה בעיה. שני שבטים יצטרכו לוותר על נציג אחד, שני שבטים יביאו 5, 10 שבטים יביאו 6. מישהו פה צריך לוותר, אבל אתם מבינים לבד שאף אחד לא רצה לוותר. כל אחד רצה 6 נציגים ליד משה רבנו. אז מי יוותר? שואל הזרע שמשון, מה פתאום היה צריך לעשות כזה מין חלוקה? הרי איפה שמענו שבוחרים את הנציגים של משה רבנו לפי מספר השבטים? בוחרים את הנציגים לפי הצדקות שלהם, לפי כל אחד ומעלותיו. אם יש שבט אחד שיכול לתת 30 נציגים טובים, שבט שני לא יכול לתת את כל הנציגים האלו, אז מי שצדיק צדיק ומי שפחות פחות. איפה שמענו שיש חלוקה ל6? אומר הזרע שמשון תשובה מעניינת. הוא אומר נכון, באמת למשל בסנהדרין היו בוחרים לפי האיכות, לא לפי השבט. אבל הוא אומר פה זה היה דבר מיוחד, כמו שיש 12 אבני חושן, הקדוש ברוך הוא רצה להוריד לכל שבט צינור, צינור של שפע. לכן היו 12 אבנים בחושן עם 72 אותיות על אבני החושן, סך הכל היה 72 אותיות, לכן היה צריך שיהיו 70 נציגים. ועוד 2, הקדוש ברוך הוא אמר, אותם אני בכבודי ובעצמי ייתן להם נבואה, לא משה רבנו. כל 70 קיבלו ממשה רבנו, 2 הנוספים קיבלו ישירות מהקדוש ברוך הוא, ועוד כמה מתנות טובות שהקדוש ברוך הוא נתן להם. השאלה היא מי יהיו 2. ואז כתוב, וזה נוגע לענייננו, אלדד ומידד מתנבאים במחנה. אלדד ומידד אמרו, אם אנחנו נצא 72 אנשים, הרי 2 מתוכם הולכים לחזור הביתה בלי נבואה, משה רבנו לא ייתן להם, כי הקדוש ברוך הוא אמר 70. אנחנו מבטרים ולא רוצים שמישהו יעלב חס וחלילה ויחזור הביתה שהוא לא נביא. שילכו 70, יקבלו 70, אנחנו ויתרנו על חלקנו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, ותרנות? אתם שתקתם? אתם ויתרתם? אז אתם תקבלו נבואה במחנה ממני. אתם לא צריכים לצאת אחרי משה רבנו לאוהל מועד, תישארו בבית, תקבלו ממני את הנבואה. זה כוח של שתיקה. ברגע שבן אדם משתמש נכון עם הדיבור, שותק, בולם, משתדל קצת יותר להתעלות בעניין הזה, להשתדל לדבר חיובי, דברי תורה, קריאת תהילים, הלכות לשון הרע, להכיר את ההלכה, לדעת מה מותר, מה אסור, במקום הזה אומר לו הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני זה שמברך אותך. אז יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישרה את שכינתו ויהיה ברכה בבתים של כולם בעזרת השם, ושנזכה להשתמש נכון עם כוח הדיבור שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. תודה רבה לכולם על ההקשבה, ערב טוב ומבורך.